היי גיא בליסיאנו מברלין, מה עניינים? רשמת לנו שיש לך בית קפה בשם מוגרובי ברחוב קרויצברג, ואתה רושם שיש לך איזושהי בעיה של זהות, אתה לא יודע אם המקום הוא בית קפה, הוא מסעדה מזרח תיכונית. איך אתה יכול לפרסם את עצמך ולהישאר אנדרדוג? הזהות שלך היא נורא מיוחדת ואותנטית, ואתה רוצה להוציא את זה הלאה, ואני חושב שאין שום סיבה, אין שום בעיה להישאר אותנטי ולפרסם את עצמך. כל להקת רוק שמתקדמת בהתחלה שלה היא אותנטית והיא אנדרדוג, וכולם אחר כך מכירים אותה, וזה פשוט להישאר אותנטי וללכת אחרי האני מאמין שלך. ואני מאמין שלך, אני רואה שאתה מאוד אוהב פילוסופיה, אתה מאוד אוהב תודעה, ואתה הקמת את הזהות שלך בעצם, שזה מיני מזרח תיכון בתוך ברלין, וזה בדיוק מה שעובד לך. זאת אומרת, אני לא חושב שאתה צריך להתלבט על האותנטיות של המקום. אתה יכול למכור גם קובה וגם לעשות אחלה של הפוך. זה לא סותר לך את השני. אני חושב שזו הסיבה שאנשים מגיעים אליך ואוהבים אותך, והאינסטגרם שלך הוא מאוד מאוד מגוון ויפה, ואנשים אוהבים אתכם ותגיעים אתכם. פשוט תמשיך עם זה, וזה טוב וזה עובד לך. נקודות לשיפור. TripAdvisor הוא כלי מצוין, ואתם שם נמצאים. תעודד אנשים לדרג אתכם יותר ולצלם אתכם יותר. Yelp, כלי מטורף, תיירים בעיקר עובדים איתו. אתה יכול בכמה דולרים לטרגט לך רדיוס של קילומטר, של מי שנמצא באזור, פותח את האפליקציה, מחפש בית קפה או מסעדה, מגיע אליך, וגם בכמה דולרים אתה מעיף גם את המתחרים שהיום מפרסמים לך על העמוד. אגב, העמוד שלך, לא עשית לו קליים, אז הוא לא שלך, פשוט תיכנס לשם ותעשה את זה. דבר נוסף, תעודד אנשים לעקוב אחריכם. זאת אומרת, גם אם אתה מייצר עכשיו את המפיות שיש לך על השולחנות, תרשום בואו לעקוב אחרינו. תן שם את המשפטי השראה שלך, משפטים פילוסופיים קצרים, מעניינים, ותכניס אותם, ותזמין לאנשים להיות חלק מהאני מאמין שלך ולעקוב אחריך, וזה יכול לעבוד. ברמה של שיתופי פעולה ודברים שאתה יכול לעשות מעבר לדיגיטל, רשמת שיש בית ספר לאופנה 100 מטר מכם, שכל הזמן סטודנטיות מגיעות על בסיס יומי. תפוס את הכמה טובות, תפוס את המובילות דעת קהל, תגיד להם בואו נעשה יום שישי אופנתי, נביא די-ג'יי, ותשימו על השדירה היפה הזאת שיש לכם שם, תשימו שם עמדות, ותן להם לשים את הקולקציות שהן מעצבות, ויוכלו להתחיל למכור שם, וגם לשתף ברשתות החברתיות שלהם, ועל הדרך גם לקדם אותך. בעצם זה להפוך את העסק שלך לפלטפורמה גם לאחרים, וזה גם לגדול. אתה יכול אחר כך לתת לאנשים גם לעשות שם הרבה תרומות, שכל אחד יכול להביא שם דברים שהוא רוצה לתרום, על שהיא תמה שמעניינת אותך, ובעצם להפוך את העסק לאיזשהו סיפור מעבר למה שהוא קיים. גם לקחת את הסיפור שיש לך, שהגעת עם חובות, סיפור מאוד מאוד מעניין, להדפיס אותו על איזה נייר, להוסיף אותו לתפריט, זה יכול מאוד מאוד לתת את האני מאמין ואת האישיות של המקום שהיא כל כך מיוחדת. מקס ברנר עשה את זה יפה עם השוקולד, אין שום סיבה שאתה לא תעשה את זה עם הקפה שלך. דבר אחרון, רשמת שיש לך עלויות מאוד גבוהות של מטבח, לפי החישוב שעשינו, מה ששלחת לנו, יש לך גירעון של 2,000 יורו בחודש. מה שאתה יכול לעשות, גם כדי לעטוף את זה יותר טוב, זה לעשות ימי וערבי קונספט. זה אומר שיום שני למשל, יהיה רק אוכל טורקי. ואז אתה יכול לקצץ בעלויות המטבח בכל המצרכים שאתה לא צריך, ולמכור רק שקשוקה מסגנון מסוים. יום שלישי יהיה רק מזרח תיכוני, רק סלטים ישראלים. ואתה בעצם מייצר תמות, שגם ייתנו לאנשים סיבה לבוא ולגלות את התפריט כל יום מחדש ולראות מה השתנה, וגם אתה מצליח לקצץ בעלויות ככה. זה ככה קצה המזלג, אני מקווה שעזרתי, אם יש משהו נוסף, תקשר אליי, תכתוב לי, בכיף. ביי, ביי.